לצחוק, לגדול בידיים טובות. הלילה מתמתח כמו שמיכה רכה, מלמעלה הירח שולח נשיקה. הגיע זמן לכתוב סיפור מן המדף, ויחד לעופף איתו מדף אל דף אל דף. רק עוד סיפור אחד, רק עוד סיפור ולילה טוב, רק עוד סיפור אחד, רק עוד סיפור ולילה טוב. סיפורים לנימי. נימי, אני חייב להגיד לך שהערב אני מאוד מאוד עייף. אז לא תספר לי סיפור? בטח שאני אספר לך סיפור, איזו שאלה, אבל בואי נספר אותו ביחד. אוי, זה רעיון מצוין. בואי נספר יחד. 3, 4, ו... אבל רגע, איזה סיפור נספר? דירה להשכיר. דירה להשכיר. אני מכירה את זה מצוין. אני, אל תדאג, אני אעזור לך. ידעתי שאפשר לסמוך עלייך, נימי. דירה להשכיר, תתחילי. דירה להשכיר. כתבה לאה גולדברג, צייר שמואל כץ. תתחילי, נימי. בסדר, אני יודעת. בעמק יפה. כן. בין קרמים ושדות. יופי, את עושה את זה מצוין. עומד מגדל בין 5 קומות. ומי גר במגדל? אני אגיד. בקומה הראשונה, תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת, היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה קוקיה. כל היום מהלכת, עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה קושית, נקייה, מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ונחת אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר עכבר. אך לפני שבוע הרס חפצה ונסע, איש איננו יודע לאן ומדוע. כתבו דרי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר. אני יודעת, דירה קיר. יופי סבא. יופי נימי. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה הנמלה. לקומה חמישית עולה, קוראה את השלט, פותחת את הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. את מוכנה לעשות את השכנים, נימילה? כן, אני יודעת. טוב. הנעים החדרים בעינייך? נעים. הנאה המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו הנמלה. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. אוי. איך הגור אני, הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת הצלה. כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. נעלבה התרנגולת, והנמלה הלכה לה. שכנה התרנגולת. נכון. לא יפה. הלכה הנמלה בארנבת. חיש מהר עולה לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. השכנים, נימי לב. 3, 4, ו... הנאים החדרים בעינייך? נעים. הנאה המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? המסדרון? נאה. אם כן? אם כן, שבי איתנו הארנבת. לא, לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה? הם ל-20 ארנבות עם קוקייה מפקירת הבנים. כל בניה גדלו בקינים זרים, כולם עזובים, כולם מופקרים. מה לקח ילמדו מהם ילדיי? נעלבה הקוקייה. נעלבה גם. והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת. בא חזיר. קרא את השלט דירה להזכיר, ואחרי שקרא את השלט, התגלגל ועלה ופתח את הדלת.
עומד ומביט בעיניו הקטנות בקטלים, בתקרה, בחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאה הדירה בעיניך? נא. הנאה המטבח בעיניך? נאה המטבח, אף כי איננו מלוכלך. המסדרון. הנאה המסדרון בעיניך? המסדרון, נאה, כן. אם כן, שב איתנו. לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב אני, חזיר, לבן בין לבנים מימי בראשית, בכפיפה אחת עם חתולה כושית. לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים. לך, לך לך, חזיר. גם לנו לא נאה ולא יאה. נכון שמגיע לו סבא? ועוד איך. הלך לו החזיר, בא זמיר. זמיר. שר הזמיר בכל רינה. עולה הזמיר לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה, באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. את השכנים, אמא. הנעים החדרים בעיניך? נעים. הנאה... נשאר בכל נעים. הנאה המטבח בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו. לא אשב. לא, למה? כי השכנים אינם טובים בעיניי. כי איך אשב בשלווה ובנחת, וסנאית כל היום מגוזים מפצחת. עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, היום ונורא, מחריש אוזניים. ואוזניי רגילות לקולות אחרים, רק לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית, והזמיר הלך לו. אפילו הוא העליב אותם. הלך הזמיר, בא יונה. חישקל עלתה לקומה אחרונה, קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. אולי נהיה השכנים ביחד, נימי? אוי, כן, טוב. רעיון טוב? 3, 4. הנעים החדרים בעינייך? החדרים צרים. אוי. הנאה המטבח בעינייך? נאה המטבח אכנו מרווח. הנאה המסדרון בעינייך? מרובה בו הצל, המסדרון אפל. ופחה. בוא נעשה או עצוב. אוקיי. או. ופחן, לא תשבי איתנו? אשב ואשב, בחפץ לב. אתם יודעים למה? למה? כי השכנים טובים בעיניי. התרנגולת... יפת... לא, טובת קרבולת. הקוקייה... יפהפייה. החתולה... כל כך נקייה. והסנאית בעלת אגוזים יודעת לחיות חיים עליזים. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד, בחברה טובה, בשלום ובנחת. נכון. זכרה יונה את הדירה, יום יום הומה היא בחדרה. כך, בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד לו מגדל בין 5 קומות, ובמגדל גרים עד היום. שכנים טובים, חיי שלום. שלום. יפה? הנאה הסיפור בעינייך, נימי? נאה וגם יאה. יפה. אבל אתה יודע מה? מה? יש פה טעות. טעות? איזו טעות? נכון שכתוב, עומד מגדל בין 5 קומות? כן, כן, 5 קומות. אז יש לו רק 4. 4? רגע, מה פתאום 4? רק 4, תסתכל בציור, תזכור. 1, 2. קומה שנייה. שלישית. באמת? רק 4 קומות, זה באמת טעות. אבל אל תגלה לאף אחד. לאף אחד מבטיח. תודה רבה, נימי, ותודה רבה שעזרת לי לספר היום את הסיפור. את עשית את זה מצוין. גם אתה עזרת לי מצוין, היה כיף איתך. היה כיף גדול לספר את זה ביחד. לילה טוב, נימי. לילה טוב, סבא. ולא תגלה לאף אחד. שקם בעיניי.
רק עוד סיפור אחד, רק עוד סיפור ולילה טוב, רק עוד סיפור אחד, רק עוד סיפור ולילה טוב.